בבואנו לבחון את הנתוני מקרו של המשק הישראלי, ניתן לומר שהם בהחלט לא רעים. אך לטעמי הם עדיין רחוקים מאוד מלהיות מצוינים. כך למשל, התוצר המקומי הגולמי של המשק הישראלי צמח בשלוש שנים האחרונות בכ-3.2% בממוצע. נכון שברבעון האחרון של 2016 הצמיחה הייתה כבר מעל 6%. אלה לא שיעורי הצמיחה שידענו בעשור הקודם טרום 2008, אך הם בוודאי לא מצביעים חלילה על משבר, להפך. יחד עם זאת, נסכים כולנו שזוהי צמיחה נמוכה מהפוטנציאל של המשק הישראלי, אלא אם כן הנתונים של הרבעון האחרון יימשכו מכאן ואילך. התורמים המרכזיים לצמיחת המשק בשנים האחרונות הם הצריכה הפרטית, הצריכה הציבורית, וכן יצאו שירותים כגון שירותי הייטק, תוכנה, מו"פ וכדומה. זאת לעומת העבר, וכאן יש שינוי משמעותי, כאשר יצאו הסחורות וההשקעות בציוד ומכונות היו קטרי הצמיחה של המשק בעבר. נפתח ומיד נסגור סוגריים על הצריכה הפרטית. בפרט צריכה של מוצרי בני קיימה, שגדלה ריאלית במעל 6% ב-2016. משקלה הרב, ובעצם אפשר להגיד שהצריכה הפרטית מחזיקה את הצמיחה במשק היום. העלייה בצריכה הפרטית נובעת קודם כל מהגידול באוכלוסייה כ-2.2% בשנה, מהריבית הנמוכה, מהאינפלציה האפסית ולעיתים גם שלילית, עלייה מתונה בהכנסה הפנויה של הציבור ומעלייה בביקוש לאשראי פרטי למשקי בית, אשר רק בשנה האחרונה, ב-2016, עלה הביקוש בכמעט 6%. מכירת כלי רכב פרטיים ב-2016, אשר עמדה על היקף שיא של כ-290,000 כלי רכב בשנת 2016, משמשת דוגמה מאלפת לעניין זה. כאשר בוחנים בפרספקטיבה ארוכה יותר את השינויים שחלו במשק הישראלי במהלך 15 השנים האחרונות, רואים שינוי אחד מרכזי אשר תרם רבות לצמיחת המשק, והוא העלייה בשיעור ההשתתפות בכוח העבודה, שיעור שעומד כיום על 64.1%, וזאת במקביל לירידה בשיעורי האבטלה מ-C של 10.3% בשנת 2002 לשיעור של נמוך מ-5% ב-2016. מנוע צמיחה זה ככל הנראה לקראת מיצוי. אנו כבר נמצאים בשיעורי השתתפות גבוהים יחסית ובשיעור אבטלה נמוך אשר כמעט ואין לו מקביל במדינות המפותחות. לכן עלינו לשאול את עצמנו מהו מנוע הצמיחה הבא של המשק הישראלי בעשור הקרוב. להבנתי התשובה צועקת מתוך הנתונים של המשק, והיא שיפור משמעותי בפריון לעובד במשק הישראלי. כיום הפריון מהווה משקולת ומגבלה בהתפתחות הצמיחה במשק. הפריון לעובד הוא מהנמוכים במדינות ה-OECD. הפריון נמוך אצלנו בכ-20% בהשוואה למדינות ב-OECD, ונמוך בכ-30% בהשוואה ל-21 המדינות העשירות. הסיבות העיקריות לפריון הנמוך הן רמת און פיזי נמוכה מאוד בישראל, הן של הסקטור הפרטי והן של הסקטור הציבורי, בעיקר בתחום תשתיות תחבורה. רמה זו נמוכה בכל השוואה בינלאומית ביחס למדינות הסמן שלנו. סיבה נוספת היא מחסור משמעותי בעובדים מקצועיים, עובדים טכניים, טכנאים והנדסאים. תוצרי הלוואי המיידיים של הפריון הנמוך במשק הישראלי באים לידי ביטוי במספר פרמטרים בולטים. הראשון, שכר ריאלי נמוך לשעת עבודה. דהיינו, הכנסה לעובד נמוכה ומאידך נדרשות שעות עבודה מרובות של כל עובד. תוצר הלוואי השני, זה ירידה בהיקף ההשקעות במשק בדגש על ציוד ומכונות. אותה כותרת ב נתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שבעצם משקפים את ההשקעה שלנו בהקמת מפעלים והשקעה באון פיזי. הנושא השלישי או ההשפעה השלישית היא פגיעה קשה בכושר התחרותיות של המשק, דבר המוביל להקמת חברות להקמת המפעל הבא שלהם בחול,
או להעדיף יבוא על חשבון ייצור ישראלי, וכן בתעשיית השירותים זה מתגלגל ליוקר המחיה בישראל. למעשה, בין השנים 2011 ל-2015 חלה ירידה ריאלית בהיקף ההשקעות בציוד ומכונות במשק הישראלי, כאשר ב-2016 נרשמה התאוששות בין היתר על רקע ההשקעות במפעל החדש של אינטל. חשוב להבין שלהשקעות בשיעור כה נמוך תהיינה השלכות ארוכות טווח על המשק הישראלי, כולל על היכולת לשמור על כוח אדם איכותי אשר עומדות לרשותו טכנולוגיות חדשות ביותר והזדמנויות ללמוד מההתפתחות הטכנולוגית לא רק בענפי ההייטק. לכאורה, היינו מצפים שברמת הריבית של היום, בזמינות האשראי והכסף במשק, נראה גידול בהיקף ההשקעות, אבל לא כך הוא. הסיבה הראשונה והחשובה לכך לדעתי היא הירידה המתמשכת שלנו במדד ה-Ease of Doing Business, ירידה של כ-20 מקומות בדירוג מאז 2013. המשמעות של מיקומה של ישראל במורד הרשימה, לרשימה שה-OECD מפרסם, היא שתהליך הקמת עסק בישראל או הרחבתו ארוך מאוד, מסורבל ומסובך. הבירוקרטיה, השינויים הרגולטוריים התכופים, מעררים את הוודאות העסקית, וכל אלה, כידוע לכולכם, מרכיבים קריטיים במבחן הקלות בביצוע עסקים. נתון זה, יחד עם תיסוף ריאלי דו-ספרתי, הם החסם המרכזי לגידול בהשקעות. כפועל יוצא של חוסר בהשקעות, אנחנו רואים חולשה בייצור ובייצור, בדגש על תעשיות הלואו-טק והמיטק. מצד שני, בכל הקשור לייצור שירותים כגון ייצור שירותי הייטק, מו"פ, סייבר, תוכנה ועוד, קיימת עלייה הנובעת מכך שענפי השירותים אינם דורשים כמעט השקעות קבועות ומתאפיינים בגמישות ובחלות ביצוע יחסית. כמו כן, מחקר אמפירי שנעשה באגף הכלכלה של לאומי מלמד שענפי השירותי הייטק פחות רגישים לתיסוף השקל מאשר ענפי הייצור התעשייתי. כאמור, ההשקעות הנמוכות מובילות לפריון נמוך. פריון נמוך מוביל להשקעות נמוכות. זהו מעגל קסמים שאנחנו חייבים לפרוץ אותו. בטרם אסיים עם כמה דברים שאני חושב שנדרש לעשות, אני חושב שחייבים להדגיש גם את החוזקות של המשק הישראלי. אותם חוזקות שיאפשרו להוביל את השינוי. מנוהלת כאן מדיניות פיסקלית אחראית, יש עודף בתנועות ההון לישראל, עודף בחשבון השוטף של מאזן השלומים, היעדר חוב חיצוני נטו. מעבר לכך, כפי שהזכרתי, שיעור אבטלה נמוך, יחס חוב תוצר נושק ל-60% שהוא מהנמוכים במדינות המערב, כוח אדם משכיל ואיכותי, בעל אופי יזמי, שיעור חיסכון גבוה ביחס למקומות אחרים בעולם, מאגרי גז שיאפשרו עצמאות אנרגטית, ועל מערכת בנקאית, שאומנם אינה פופולרית, אך היא מערכת חזקה מאוד, עומדת ביעדי אלימות און גבוהים, ואשר צלחה את המשברים הגלובליים של 2008 ו-2011 באופן מכובד. לסיכום, אני חושב שבפני כולנו עומדת הזדמנות פז להניע צמיחה יציבה ארוכת שנים באמצעות שיפור הפריון, וניתן לעשות זאת בין היתר על ידי הסרת חסמים בירוקרטיים ורגולטוריים מחד, ובעיקר יצירת ודאות רגולטורית מאיתך. השקעה מסיבית בתשתיות תחבורה, בדגש על מערכות הסעה ציבורית, צעדים פיסקליים לעידוד השקעות, בדגש שדרוג טכנולוגי במפעלי לואו-טק ומיטק, וכן, השקעה בהון אנושי באמצעות הכשרה מקצועית רחבת היקף לצד עידוד לימודי הנדסה, מדעים ועוד. לצד צעדי מדיניות אלה, אני חושב שנדרש תנאי נוסף, המחייב שינוי של ממש ביחס למצב הקיים, והוא יצירת אמון ושיתוף פעולה, שיתוף פעולה אמיתי ופורה במשולש, ממשלה, סקטור עסקי והציבור. העסקים בישראל זקוקים לסביבה עסקית, חיובית ותומכת, המתייחסת אליהם כאל שותף בצמיחת המשק. רק צעדים כאלה ועוד רבים נוספים בכיוון זה, לצד שיפור ושימור החוזקות הקיימות, יבטיחו צמיחה יציבה של המשק לאורך זמן. אני רוצה לאחל לכולנו המשך יום פורה ומעניין. תודה רבה.